הידברות עם קובי ברקאי. שלום לכם מאזינות ומאזינים ושבוע טוב. הפעם בהידברות אני מבקש לעשות תוכנית קצת שונה, אולי כדי לברוח קצת מענייני היום יום ולהעניק לכם שעה של שלווה וגם קצת נחת עם האורח שלי דני גרנות. מדי פעם בוקע קולו הנפלא במכשירי הרדיו בשירים נפלאים שהוא הכין והביא לנו לעולם, כוכב גדול של שנות ה-70 וה-80, ואמרתי לעצמי אני חייב לראות איפה הוא נמצא היום, מה הוא עושה ומה הוא עשה מאז. שלום, דני גרנות. שלום וברכה. שלום, אני כאן, בארץ. כן, זה רק, אני יודע. רק בארץ. יפה כשהיית? לא, לא. למה לא? אנחנו נהיים יותר יפים עם הזמן. בדיוק. אם אנחנו הולכים לפי דוריאן גריי, כמובן. כן. דני, השיר שפרץ לך את הדרך, אני חושב, היה בזמן שהיית בלהקת פיקוד דרום, לאהוב את החיים? נכון, לאהוב את החיים, יובב גץ ויאיר קלינגר. ואיך זה קרה? זה קרה שיובב הוא היה המנהל האומנותי של הלהקה, הבמאי, ו... הוא כתב שיר שמהחיים שלו, פשוט שיר שקרה לו. כן. וזה היה חזק, זה השיר הזה. ואיך הוא החליט שאתה מקבל אותו? בחרו בי, כנראה ששרתי לא רע. זה כבר שהייתם להקה, נכון? כי כן. היו כל מיני גלגולים. כן, היה להקה קטנה יותר, עם מתי ויעקב נוי וגדי אורון, ועוד חבר'ה, ואחר כך זה הפכה ללהקה יותר גדולה, היה להם עוד תוכנית. כן. אבל אנחנו היינו בלהקה הזאת, כן, עם יובב כץ, בית החייל, במרצף עושים חזרות, והשיר הזה, אתה לא מבין מה יהיה לך בחיים, אבל זה שיר משפיע. ברור שהוא שיר משפיע, איך עליך הוא השפיע? עד עכשיו לדעתי, הוא מלווה אותי... גם בכתיבה וגם בחיים עצמם, הרבה, הרבה. מותר לשאול כן. אם אתה אוהב את החיים? מאוד אוהב את החיים, מה יש יותר מזה? לא תמיד טוב, אבל את החיים כן. אוהבים. כן. כן, וזה היא למשל דוגמה, אני יכול להגיד לך על שיר שנקרא ביירות. כן. שקרן ברק שרה. כן, אנחנו נגיע אליו עוד מעט. כן, אז זה לגבי... ההשפעה של אהובת החיים. אהה, אנחנו נשמח לחזור לזה כשנשמיע כן. את קרן ברק עם בביירות. אוקיי, אבל זה השפעה, כן. הלילה הפרוע האחור שער כמו היה רטוב שדים, ידעתי שזה לא, זה לא ברור עם שחר ימצאני בחיים. מפל מערבולות גרו ניחר, הכל נטרף ולא אדע מתי, הבנתי שהכל הכל עבר, וכמו באגדות נשארתי חי. אפגוש עוד בירוק של הקדרות, אכתוב עוד חיוכן של נערות, ארוץ עוד עם הרוח אל הים, אין דודים ציפורים עוד לישם, ונעבוד ביוצחם של ילדים, עוד שיר חדש אכתוב במסתרים, איך זה עוד בזריחות האלוהים. אני עוד חי.
השופט ממרום הקתדרה, בחנתי את ימיי באור אחר, מצאתי שם כל כך הרבה שגרה, שמיים אין הייתי כעיוור, הרי על מפתני פרחה מלכות, ולא ראו עיניי את הצבעים, רק מי אשר היה קרוב למות, נאור כך לאהוב את החיים. אפגוש עוד בירוק של הסדרות, אכתוב עוד חיוכן של נערות, ארוץ עוד עם הרוח אל הים, אין דודים ציפורים עוד לאישה, מדע עוד חיוץ חוק של ילדים, עוד שיר חדש אכתוב במסתרים, איך זה עוד בזריחות האלוהי, אין חי אני איך הכל התחיל, דני? איך התחלת את דרכך בשדה הזמרה? אני מבין שלא למדת נגינה בצורה מסודרת, והפכת להיות מלחין של שירים, לעסוק בהקלטות והלחנות לאנשים אחרים. איך הכל התחיל? הכל התחיל, שזה, אני חושב, נראה לי שבחברה שהיינו בחיפה, ילידי הקרמל, אז היה חבורה בלעתי שם בשירה, הייתי יחד עם בן דוד של קלצ'קין, קלצ'קין השחקן, רפאל. כן, רפאל, כן, כן. אז שם התחלנו, שם זה בלט, ובאופן טבעי בצבא הגעתי ללהקה צבאית, אבל בלי ידע מוזיקלי תיאורטי. אבל אתה אומר, דני, באופן טבעי, זה לא כל כך היה טבעי להתקבל לפסגת הפסגות של הלהקות הצבאיות אז. כן, אבל לא יודע. הגעתי, אחי היה מלהקת פיקוד דרום. הם היו עם דני גולן, מלהקת פיקוד דרום. אחיך מוזיקאי, נכון? ואחי, הוא גם כן עושה קצת במוזיקה. כן. אבל היום הוא סופר סתם בירושלים. עד לכאן הוא הלך? עד לכאן נפרדו דרככם? כן, לא, ואנחנו חברים טובים. הייתם רק שניים, נכון? שלושה. אנחנו שלושה, כן. ההורים הגיעו לחיפה ואת כל החיים חייתם בחיפה? נולדתי בחיפה, אבא תעשיין מחיפה היה, ושלושה אחים. כיוון שאני חוזר כדי לשמוע את שיריך הנהדרים ואת הלהיטים של אז, אספר לי קצת על השיר זה חוזר. זה חוזר, הייתי בצרפת, נסעתי לטיול קטן, ושם שמעתי את השיר וראיתי את ההופעה שלו, וזהו, לפני שהוא ממש התפרסם, ג'וליאן קלר. כן, ג'וליאן קלר, כן. כן, ו... התאהבתי בשיר, באתי לארץ ודיברתי עם רימון הדינור, היא תרגמה את זה, ועשינו אז אלבום, שקיעות נשים בכל השאר, שמעתי גם איבד אותו. זו הייתה עבודה הראשונה שלו, אני חושב. אז זה היה נהדר לעבוד איתו, כמובן, וזה קיבל עיבוד מדהים, האמת. זה גם שיר נהדר. שיר נהדר, והוא... הוציא גם ביצוע טוב. כן. זה חוזר עוד שבוע או שבועיים או יותר, זה חוזר, זה
עצוב כשזה חולף וכשזה עובר אך זה חוזר כמו ספינה המפליגה עד אין סוף אבל אלף אוניות במקומה שבות אלינו אל החוף על כל חרצית על כל רקפת הנובלת או נטפת יש תמיד ארבע, חמש או שש או שבע מאות פריחות ועל כל שמש השוקע וליבי אני יודע שאי שמה יש תמיד אלפי זריחות זה חוזר עוד שנתיים, עוד אלפיים או יותר זה חוזר זה עצוב כשזה חולף, כשזה עובר אך זה חוזר כמו ציפור אשר פרחה טרם סתיו אבל אלף סנוניות במקומה עלינו יפרסו כנף על כל חרצית, על כל רקפת הנובלת או נכתפת יש תמיד ארבע, חמש או שש או שבע מאות בריחות ועל כל שמש השוקע וליבי אני יודע שאי שמה יש תמיד אלפי זריחות תמיד ארבע, חמש או שש או שבע מאות פריחות ועל כל שמש השוקע בליבי אני יודע שאי שמה יש תמיד אלפי זריחות על כל חרצית, על כל רקפת הנובלת או נטפת יש תמיד ארבע, חמש או שש או שבע מאות פריחות ועל כל שמש השוקע בליבי אני יודע איך דני גרנות הבחור החיפאי היפה והמוכשר מסתדר עם ההצלחות של אז עם הכוכבות של אז יפה אף פעם לא היה אצלי בראש קודם כל מוכשר ממש לא ידעתי שאני מוכשר הכל התחיל בוא נאמר שלי זה עולה בראש שערב שירי רחל מרים עציוני שחיברו את השירים היא אמרה לי דני תלחין שיר זה הלחן הראשון שיצא לי בלי שידעתי זה ההתחלה של ההלחנה כן מרים עציוני שנתנה לי את הצ'אנס הראשון וזה פתח לי הלאה בערב שירי רחל אתה משתף פעולה עם חווה אלברשטיין. נכון. למשל, היית רוצה שנשמיע מהערב הזה את השיר שי? למה לא? הכל אפשר. אבל יש שירים שאתה נגעת בהם לראשונה בהלחנה, אבל אחר כך קיבלו לחנים אחרים, נכון? כן, אני יודע שהרבה הלחינו דברים שם. אז... אני, הן יצאנו בסך על עיזים עזים לנתיבה רחוקה. זה הלחן הראשון. כן. זוהר. איך היה, מרים עציוני הייתה תותחית גדולה בעניין ההפקות של אז. ממש. פגשתי אותה גם לפני כמה שנים. כן. כן, אישה מדהימה. איך הייתה עבודה עם חווה אלברשטיין? זה היה ספונטני, היה שם זוהר לוי, וכולם איבדו את השירים עם כולם,
היה אווירה טובה, וזה זרם. הקולות, למשל, זה אף אחד לא אמר לי איזה קולות ושיר ברק על עצמי. כן. או זה, זה היה די ספונטני. כמו היום, האמת. מה היום כל כך ספונטני? אתה עושה קול שני, אז אתה... הבנתי. עושה אותו כבר. הבנתי. מתי זה, מתי עלה ערב שירי רחל באמצע שנות ה-70? או, אתה מדבר איתי על שנים, זה קשה לי. שירי רחל... שירי רחל קדם לחבורת בימות, נכון? כן, של 69. 69, זהו, כן, כן, כן. כאן יושבת אופרה פרידמן, שהיא תמיד על ידי, כי אחרת אני לא יודע מה אני עושה. והיא אפילו הביאה את הרשימה הזאת. נהדר, נהדר. איזה חברים טובים יש לי. כן, כן, כן. ממש. אתה לא ילד, דני, כבר היום, נכון? אני ילד, כן. הוריי הביאו אותי אלה. מה זה לא ילד? ילד זה בראש, לא? כן, בוודאי. אבל כן. במניין השנים אתה, שתהיה לי בריא, אתה כבר... אני, כן, כן. שכבר לא מדברים. כן. מי סופר? נכון. מי סופר? אם אמרת כן. שאת ההזדמנות הראשונה קיבלת באמת בהלחנת ערב שירי רחל... העולל כגפן שרית הרחש ושלח מנחה לך מזמרת ליבי כל שיד העצל לא אקרא משורש שקדים על זעם לא שדף עוד בי ערפד הקטנת, זיכרונת כנרת, ורד שמי הבוקר, בין הצי הגן, זר הצהריים, במרחב רוגע, ולילך הערב, על הרי גולן. זכר ליל הסהר, על חלקת המים, זאת תרועת העושר, בעלות ימיים, כי בשני תולעת, באקשור התנה ואשלח אליך התשמח לשי זכר אלי הסער על חלקת המים זאת זאת האושר בעלות ימי כי בשני תולעת באקשור התנה ואשלח אליך, את תשמח לשי. זה לצער, על חלקת המים, זאת תרועת העושר, בעלות ימיים, כי בשני תולעת, באקשור התנה, ואשלח אליך, את תשמח לשי. זה לצער, על חלקת המים, זאת תרועת העושר, בעלות ימיים, כי בשני תולעת, באקשור התנה, ואשלח אליך, את תשמח לשי. היה מפגש מאוד מיוחד. אתה הרבה שנים, יחד עם אמנון, החזקתם את אולפן אמדן. אמנון ילון, כן. אמנון ילון בכיכר מסריק. כן, נכון. הרבה עבודות נעשו שם. איך נוצר שיתוף הפעולה באולפן הזה עם ארקדי ועם הנטשות? נטשות, מיכה שטרית. המדהים וארקדי, שני גאונים מתוקים שהגיעו לאולפן, דלפונים, ונכנסו לאולפן, וישר היה קליק, הם גרו שם באיזה מלון שבצבא, מלון, לא זוכר את השם. כן. ונוצר קשר, ו... עבדו, הם שרו ג'ינגלים, יש לי אפילו תשתירים שעוד שרים. אם הזכרת את זה, אז הרבה שנים אתה התפרנסת מעשיית ג'ינגלים, נכון? כן, כן, הייתי עושה עם תרצה, שאיתה הלחנתי הכי הרבה שירים. כן. מדהימים. אנחנו תרצה. מדברים על תרצה גרנות שהייתה כן. רעייתך. כן. והיא... לא יודעים את הגדולה שלה בשירים, אבל אפשר לחטט ביוטיוב, החדש שיצא עכשיו ולגלות שם אין סוף שירים שלה שלא יצאו אף פעם גם
למה הם לא יצאו? לא יצאו כי את האמת לא היה כבר מי לדבר. הבנתי. חברות, אין, אז אתה כמו צייר עושה את האלבום, עושה את השיר ושם על המדף. וזה מה שצברת אצלך רבים רבים אלבומים כאלה על המדפים, נכון? כן, 35 אלבומים כרגע יצאו מבחור שהגיע אליי כמו מלאך, קוראים לו אסף סופר, והוא קוסם, הוא לקח את הכל וערך ונבר והוציא כאן דיסקים, כל מה שלא עשיתי, הוא עשה בשלושה חודשים ופשוט העיר אותי. כי אני כבר שמתי, עושה ושם, ממשיך הלאה. כן. אז זה נחמד מאוד. אני רוצה להזכיר שתרצה גרנות היא מי שהקימה את בית הספר לקופירייטינג הידוע ביותר, את ACC. כן. ומתן, הבן שלנו, ממשיך אותו. הוא מפעיל אותו, כן. כן, היא אישה מופלאה הייתה. זה נכון. אבל זה הקשה. נכון. זה נכון שהיא אמרה לך ש... עדיף לך שתפסיק להופיע ותתרכז בעבודת אולפן? כן. למה? אז תפסיק. אם לא רוצים אותך ולא שומעים ואין אווירה טובה, אז תפסיק. איך אתה מסביר את זה? מכוכבות כזאת גדולה שפתאום הולכים... זה כוכבות, זה נראה הרבה יותר... הכוכבות נראית מרחוק הרבה אחרת לגמרי. אין כוכבות. יש יום יום ומלחמה... אינסופית, מה זה? כוכבות, לא הרגשתי כוכבות. אז מי האיש, דני גרנות? מי האיש, מילים של אבי קורן מפסטיבל 1973, מי האיש? כן, כן. אוי, זה עוד הספקתי להופיע לפניו, לפני שהוא נפטר, בפתח תקווה. כן. לאבי קורן. ונתנו לי את ההזדמנות להלחין את זה. זהו, ועשיתי, וזה נהיה הלאה, כנראה שומעים את זה. זה היה על מישהו מיוחד שהוא כתב את מי האיש? אני לא יודע, אני חושב שכל אחד רואה את השיר בעיניים שלו. אני רואה את זה, בכלל זה אישה בשבילי. מי שיבוא בשער זה אישה, זה לא איש בדיוק. כן. אבל מי האיש יבוא בשער, נראה לי, הוא התכוון למשיח. מי זה יהיה? לא? אולי רק אני חושב ככה, לא יודע. לא, כולנו יכולים לחשוב. יצירה היא דבר פתוח לכולם. בדיוק. ואתה הסכמת בסוף להצטרף ולהופיע עם הנטשות? לא, אני לא יכולתי להופיע כי אני הייתי אחרי. הייתי הרוס כבר מההופעות, נכנסתי לאולפן, מאז לא יצאתי ממנו, עד היום. אבל, כן, פה ושם עשיתי לכבוד תרצה, מופע. כן. עשיתי 20 שירים חדשים שלה, עם קצת ישנים, זה כן, אבל לא, אבל דבר, האמת שלא היה אכפת לי גם להופיע היום. כן. אני מרגיש יותר משוחרר היום. אני אגלה כבר למאזינים שלפני שניפרד, אני הולך להשמיע שיר שלך וביצוע שלך, אנשים, תאמין לי, לא יאמינו כמו שאני לא האמנתי, שזה לא איזה ברוס ספרינגסטין כזה, כמו שאתה עושה את זה. אבל נגיע מה? לזה. חכה, חכה, וואו, אני אפתיע אוקיי, אותך. אוקיי, אני סקרן. כן. מי האיש אשר יבוא בשער? מי הוא זה אשר לעד יזכור לי חסד נעורים? האם יבוא מארץ נגב או ירד מן הגליל? על כפיים יישאני בין פלגים ונחלים. מי האיש? מי האיש? מי האיש אשר יבוא בשער? שער
מה דמות לו ומה תואר אדמוני ויפה עיניים אם קורן הוא אור פניו יובילנו בנאות דשא ועלי מי מנוחות יגניאנו חן וחסד וירפנו רוב ברכות אשר יבוא בשער מי האיש אשר יבוא בשער אז בוא נעבור קצת מי האיש לשיתוף הפעולה עם נעמי שמר, עם חבורת בימות שהיא מקימה בשנת 1972, ואיך נוצר החבורת בימות? הייתם חבורה די גדולה, איזה 10 חבר'ה נדמה לי הייתם שם. כן, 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 היו שם עוזי מאירי, מלא, כן. מלא חבר'ה, שיחה שלא שולפת כולם. זה בסדר, אבל מירי אלוני. כן. נהדרת. חבורת בימות של 1972, מאיפה נולד הרעיון של נעמי שמר לחבורת בימות, ואיך היא ליקטה אתכם? הוליד את יעקב אגמון, את המופע, כי מגיע לה והיגאון, אז אני מבין אותו, ואני זכיתי לשיר, שיר דווקא יוצא דופן שם. אני מיד אספר עליו, כי אנחנו לא יכולים לוותר עליו כמובן, אבל כן, אבל איך היא הגעת אתה לחבורת בימות, או איך היא הביאה אותך לחבורת בימות? אני לא חושב שנעמי עצמה עסקה בזה, אבל הם הפיקו, הם חיפשו זמרים, והחליטו, מירי ואני, שנכחב יותר שם, ועוד הרבה חבר'ה שהתגלו שם, כמו עוזי מאירי. כן, ככה זה התחיל. הזמינו אותי פשוט. זאת הייתה אווירה אחרת אז, נכון, דני? נו מה, זה עולם אחר לגמרי, זה היה... איך אתה מסביר? זה היה מה, אושר? אושר מילולי ומוזיקלי. מדהים. וביחד וצמימות. ונכון, הנכון היה שם. זה לא רק הנכון היה שם. הנכון והקיים היה שם, כי עובדה שהשירים מאז נשארים לתמיד. עובדה שהשירים הנהדרים שלך מושמעים מדי פעם בכל מיני מקומות באירועים נהדרים שנזכרים, וכך גם אני רציתי לשלול לשלומך ומה אתה עושה, כי אני כל כך אוהב לשמוע. לא ידעתי לך ששומעים. אתה רואה, אני מנותקי. נקרא לזה מנותקי, אבל מבסוט. עכשיו אני כאן גר ברמת גן, כן. אז הגעתי, ואתה מכיר את רחוב ביאליק, כן. ברמת גן, כן. שאני באתי, כתבתי שיר, עכשיו שנקרא
ביאליק שון זה לי זה. אז אני מחפש את השמחה גם. כן. בתוך העצב. אבל אנחנו בתקופה לאללה קשה, נו. לאללה קשה, ותראה מה אני עומד לשאול אותך עכשיו, על שירם של אורי אסף ויאיר קלינגר, שלום. שלום. איזה שלום הם רצו אז, איזה שלום רוצים היום? אותו שלום שלא משיגים היום. בדיוק אותו דבר נראה לי, לא? איזה שלום. איזה שלום, אין שלום. בגלל זה קשה לי עם השיר הזה כבר. כן. האמת? כן. אין שלום ואין בטיח. אולי יש שלום. אנחנו בעד. בגלל זה הבאתי את המשפט, in Beirut life goes on. החיים ממשיכים. אז הנה, אתה נוגע בזה שוב. אנחנו נשמע את הביצוע של קרן ברק ללחן הנהדר שלך, in Beirut, המילים אגב של אמנון ילון. נכון. In Beirut life goes on. אז תספר לי על כך, כבר אתה מזכיר את זה בפעם השנייה. זה שיר מאוד מיוחד עם מילים מאוד מיוחדות. כי התחלנו בלאהוב את החיים, ולאהוב את החיים בשבילי זה הדז'וו של זה, של In Beirut life. דברים שמשפיעים עליי. האמירות זה 82. ממנו להכניס את המשפט הזה שהלחנתי. כן. הוא כתב את הבתים, אמרתי לו, אמנון, אפשר להכניס כאן משפט שבא מהחיים שלי in Beirut life goes on? הוא אמר, אחלה. המילים שלו, כן? מתי יוצאתם את השיר הזה? In Beirut life goes on. In Beirut life goes on. I sat at my post as the truck approached. The driver looked stoned, his eyelids were closed. He was tied to the wheel as he crashed through the wall. He was tied to the wheel when the truck exploded. But in Beirut, life goes on. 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 In a local cafe, as the locals play checkers, I step into the room and they wait for my move. I don't have the answers to the growing frustration. They search for solutions, but they always seem to lose. 'Cause in Beirut, life goes on. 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 Smiles freeze to ice. Rust. Buildings crumble to dust. In Beirut. In Beirut. Thank you.
אז זה, לכן אני שואל, כי יש לזה בוודאי קשר למלחמה שהייתה אז. כן, נו, זה אחרי המלחמה, אז עלה הנושא הזה. אמנון אמר, וואלה, אני כותב שיר על זה. סליחה. הכל בסדר. הוא היה גם לוחם, הוא היה גם בצבא, והוא בא מזה. הבנתי, כן. אז זהו, וזה המסיר. ולמה כל כך היה חשוב לך שאין ביירות life goes on? זה לא משנה איפה, החיים ממשיכים. אז שם זה היה אין ביירות life goes on. דיבר על זה ואני אומר, וואלה, אף אחד לא יהרוג את החיים בסוף. החיים עובדה. כן. אז טוב, אז זה אופטימיסט מוזניים. מכל רע צריך לצאת משהו טוב, לא? כן. אז כיוון שהזכרת את In Beirut Life Goes On, ואחרי ששמענו את זה, אני רוצה ברשותך לחזור לעוד רגע לשיר שהזכרת בקצה דבריך, הנהדר שיצא לך מחבורת בימות 1972, וזה כמובן השיר... נרקיס? ברור, מר נרקיס. רווק ידוע. מלא חיוך. הוא מבוקש בעיר מאוד, זה אתה, דני גרנות? אני מעט מבקשות אותי, מעט. אבל אתה קצת מר נרקיס? אני בסוף חי לבד. הם שלחו אותי נשותיי. שלוש במספר, נכון? שלוש, כן. טובה לוי הייתה. טובה, תרצה וסיגל. כן. כן, אבל אני בסדר עם הילדים וזה הכל כן, טוב. כן, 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 כן. אז מר נרקיס רווק ידוע. מר נרקיס רווק ידוע. דני גרנות, מחבורת בימות 1972. שב בפרישמן בפינה לשיפוטכן מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד ותמיד בסוף שבוע יש לו הפתעות על פניו בסך הבור ואמור נמה שלומכן הוא יושב לו בפינה שלו לשיפוטכן מה שלומך הבוקר אסתי איך שהחיים עוברים את אצלי היום יורדת למקום מספר 20 זה אומנם עצוב לשמוע אבל אסתי זה קורה יש לי נטייה לנוער במקום ה-19 מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד ותמיד בסוף שבוע יש לו הפתעות מי זה במקום י"ד איזה מחזה היום זוזי ירוקת העין מתייפחת כל היום למה שפגעה בגבי זאת עם המחשוף בגב היא אמרה לה זוזי זוזי למקום מספר תדבק מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד ותמיד בסוף שבוע יש לו הפתעות קטי במקום יוד ג' מונה במקום יוד ב' לילי ג'ודי, אביגיל, אין בזיין חט וטט כל החתיכות בשטח, לפניו מתנדנדות כשהוא יושב בשמש וסופר את הנקודות עוד מעט 5:30, הוא עוד לא מצא בזוג יש יפהפיות כמו כל אח, הוא הרוג מן הדרוג וכשהשבת נכנסת ויוצא כוכב אחד מר נרקיס לוקח טקסי והולך לישון לבד מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד ותמיד בסוף שבוע יש לו הפתעות על פניו בסך עבור נה ואמור נה מה שלומכן הוא יושב רוב הפינה שלו לשיפוטכן תראה דני כיוון שאני באמת רוצה להשמיע את השירים הנהדרים שלך, שהם היו כל ההובלה שלי למפגש הנהדר הזה איתך,
אנחנו נאלץ לקצר קצת בדיבורים כדי להשמיע את השירים, אבל בכל זאת פטור בלא כלום אי אפשר. דני, לאחר כל כך הרבה שנים, לאחר יצירה כל כך רבה, לאחר המפגש שלך גם עם עולם הבמה וגם עם עולם הזוהר ועולם הקסם ועולם האולפן השקט והמסוגר, יש משהו שאתה הכי הכי מתגעגע אליו? הכי מתגעגע? שיכירו בחומרים שהוצאתי עכשיו. שיכירו בהם. זה אפשרי בימים האלה שאתה שומע מסביב את מה שהולך עם כל המוזיקה? העלינו 900 שירים ליוטיוב, כן. שעוד לא היו אף פעם בערך. כן. 80% מהם. שיכירו אותם. וזה מה שאני יכול לעשות בערך. עוד קצת, אני ממשיך ליצור, אבל אני חושב שיש שם הרבה סיפורים. זה פשוט דוקומנטרי הרוב. תספר לי אחד או שניים מתוך הדוקומנטרים הללו שהביא אותך לכתוב מת את השירים. יש שם איזה מחזה מוזיקלי כזה, שנקרא מילה, שקרה בקורונה. כן. אז מילה מלווה את היום-יום שהיה למשפחה דמיונית מציאותית שבעלת הבית שקוראים לה מילה מנהלת את התקופה של הקורונה. אז שם יש הרבה הומור, הרבה קצת קשה, קצת קל, והיא אוהבת לאכול קישקה ברגל קרושה. והיא אוהבת את מילק, הוא לא מדבר אף מילה. אז באמת, שיכירו את זה. למה לא העליתם את זה כזה דבר נהדר? העליתי עכשיו, זה עלה ליוטיוב, אבל עוד לא הוצאתי את זה בארץ. אולי אני מבין פטפון או מקומות שזה מגיע לרשתות. כן, אני כל כך הייתי רוצה, אתה יודע, שאחד מהתיאטראות ייקח מין דבר כזה נהדר שאתה חיברת ויעשה מזה משהו, כי חסרים לנו החומרים האלה. כן, יש גם את אורה המנקה שאין עבודה במוזיקה, היא הולכת לנקות בתים. כן. שיש לה כסף קצת מהבתים, היא חוזרת למקצוע שלה. כן. וזה הגשתי לאקום. זאת אורה המזמרת. כן, זה אורה, זה אחת שהיא לא מצליחה להתפרנס. כן. זה קומנטרי, זה אמיתי. כי אני ניקיתי בתים. זה בדיוק מה שרציתי לשאול אותך, באמת, דני? כן. הלכתי, ניקיתי בתים, וטייקתי את השירים. מה, ונכנסת לבית של איזה פרינצסה, היא ראתה שזה דני גרנות, מה, היא לא נפלה מהכיסא שאתה בא לנקות לה את הבית? לא, הם שקועות בעצמם, הם לא הכירו אותי כבר. ואני ניקיתי וסיפרתי את הסיפורים. אני נורא אוהבת לנקות איפה שהביצים עומדות. זה מקרר אמיתי, שהמקרר היה בו ביצים. כן, דני, אבל תשמע, המפגש הזה כל כך מעורר לעוד. אף פעם לא ידעו נניח שדני גרנות עם חוש הומור שכזה ועם כתיבה נהדרת שכזאת. זה בקע ממך יותר מאוחר, נכון? לא מכירים אותי בכלל, לדעתי. ממש. למה החיים של האומנים בארץ כל כך קשים? למה שלי? אני לא יכול לדעת על אחרים. כן. אני יודע שאצלי יכולים גם למחוק בן אדם חי. זה נורא. זה נורא מה שאתה אומר, כן. כן, כן. יש לי שיר שם שנקרא ניסרו אותי בובה על חוטים, ו... ניסחו אותי וצפרו אותי בובל חוטים, עשו אותי, שבע אכלתי, עצוב ישנתי ונרדמתי. אז נראו אותי שוב וצפרו לאחר בובל חוטים מתוקשרת יותר. יש לי גם כאלה, כן? כן, אני שומע, דני, אני שומע. אבל יש הומור, הומור חייב להיות. ברור. אבל תגיד, לא עזר לך שהתחלת בזה שאמרת שאבא היה תעשיין כדי שהוא יחזיק אותך? שמה, הוא יחזיק אותי? כן, יקיים אותך, מה שנקרא. האבא עזר כמו כל אבא בהתחלה, לא? כן, אתה שואל אותי, אני שואל אותך. טוב, זה מקרה קשה במשפחה אצלנו. למה? אבא תעשיין שהשאיר
עסק מאוד גדול בחיפה, ואיזה לגר נשפר במשפחה. הבנתי. לגר, משהו לא הצליח שם, ו... אבל רק הרווחתי מזה כנראה. גם לא, אז יש גם קטע כזה לא קל, משפחתי אצלנו. אז זה אבא, אבל ככה הם היו בסדר איתי. דני, מה משמח אותך? זאת אומרת, אני מתאר לעצמי שכשאתה יושב ומקשיב לרדיו, אם יוצא לך, ומדי פעם בוקים השירים הנהדרים שלך, זה משמח אותך, אבל זה בטח לוקח אותך לעבר לתקופות אחרות, ואתה חושב, ומה קרה מאז? מאושר, אני אגיד לך, אני כל כך עובד קשה, וכותב כל כך הרבה שירים, שהאושר תמיד זה השיר האחרון בערך. אז עבר, אבל אני לא שם לי דרגות כל יום. כן. אומר, איזה יופי, וואה, לא. ממש לא. אנחנו גם צריכים להתפרנס בארץ הקטנה הזאת. זה ברור, אבל איך אתה תתפרנס אם אתה מרחם על כל מיני אנשים? אם זה הומלס, כמו שאני עכשיו עושה לאחד כאן, שהוא מכיל יונים, הומלס, אז אני לא אקח ממנו כסף. על זה התכוונתי, כי את הסיפור הזה הכרתי בדיוק. כן, למה לא? תמיד זה יחסי. כן. לא? תעשה משהו טוב במשך היום. נכון. זה כבר מסדר אותך. החיים זה מסע מפצלצל, לא? כן, כן. אבל תענוג לדבר איתך. לי תענוג עוד הרבה יותר גדול לדבר איתך, כי אני זכרתי אותך בכוכבות, וככה אהבתי את השירים שלך ואת המראה שלך, ואמרתי, אני חייב לחפש אותו, לראות מה קרה איתו ואיפה הוא נמצא, אבל אנחנו, לפני שאני, מה דני? נורא רוממת את רוחי, איך אני אגיד, מאוד, כי אני לא מרגיש את זה ביום יום. אני הרגשתי את זה הרבה, ואנחנו ניפרד, כפי שהבטחתי למאזינים, דני, מהדברים האחרונים דווקא, רק לפני עשור, יצא שיר שלך באנגלית, שבעצם יעקב נוי הביא לך את המילים, נכון. ואתה הוספת בו משפט שהפך להיות פגז בתוך השיר הזה. תספר לי על השיר, תספר לי איך הוא נולד, ואנחנו נשמיע אותו באנגלית. אנשים פשוט, האוזניים ייפלו להם כשהם ישמעו את הביצוע שלך. 20 Little Angels. נכון, נכון. יעקב, אנחנו חברים טובים עוד מאז, אז הוא הביא את השיר הזה, שאנחנו אחרי זה המשכנו באלבום שלם עשינו, שנקרא Moment Forever. כן. ובפנים היה גם את השיר שנקרא Guns Were Born to Kill, את המשפט הזה, נכון? כן, כן, כן. זה גם כן ביקשתי מיעקב להכניס. כן, אני זוכר. זה המשפט. טוב, לא חשוב, השיר הוא המשפט. כן. אבל וארקדי, בדיוק אחרי המוצא של תרצה, אז יצרנו קשר, יצרתי קשר איתו, אני מאוד אוהב אותו, מהחברים הבודדים שנשארו לי בתחום, והוא ידע לתת המון המון, עד היום אני מאוד אוהב אותו, ועשינו בפנים אלבום ילדים שנקרא מר מתוק ביחד, ושם הוא נכנס גם ועזר וחיבר חלק מהמנגינה, ו... וביצעתי את זה, והוא עשה גם את העיבוד. זה ככה נולד השיר. משם עשינו אלבום שלם עם יעקב. אבל נדמה לי שיעקב כתב את זה בעקבות איזה רצח של תלמידות שהראה בארצות הברית. נכון, נכון. היו שם תלמידות, זה היה סיפור ידוע בעולם. הוא כתב את זה, ומזה זה נולד. ואחר כך ארקדי עזר בהפקה, וצילמו את זה, וזה היה תענוג. רובים נולדו להרוג, ושירים נולדו להחיות את הנשמה, כפי שאתה עשית לנו הרבה שנים, דני גרנות. כל התודה לך, ושיהיו לך ימים טובים ומאושרים, דני. שיהיה לנו. לנו. כל כך תודה לך, מה אני אגיד לך, קובי, זה פשוט תענוג לדבר. מאוד
ריגשת אותי. ואתה אותי, דני, ואני כל כך שמח שעשינו את המפגש הזה סוף סוף. והמאזינים שלי יענו כל כך מהדברים הנהדרים שאתה עושה. ימים טובים שיהיו לך, דני גרנות, תודה. ימים טובים לכולנו, תודה. תודה רבה לטכנאים יוראי פיקר וחיים זקן. תודה לדנה אסרף, לגלית רום ולגל בוטון. שלום מאזינות ומאזינים, שבוע טוב לכולכם, חג כשר ושקט. 20 little angels brought us to be together. 20 little angels came to this world only to return to soon. Maybe they've done their work. We'll never know, never will. What we will know for sure. Guns were born to kill. Guns were born to kill. Day after day, all over the world. Were born to kill. Twenty little angels came to earth like white doves to open our hearts, to teach us about love. Maybe they've done the were born.